שלום לכולם, מזל טוב לחגורות החדשות. הווידאו הזה הולך להיות בשביל מי שעדיין לא יודע לקשור חגורה, או כל מי ששאל אותי, ההורים שרוצים לדעת, אז ככה עושים את זה. דבר ראשון, מקפלים את החגורה לשתיים, משחילים אותה בין כל הלולאות. החגורה צריכה להיקשר בצד של הסמל, בצד שמאל שלנו. אז זה הולך ככה, דבר ראשון, עושים זחל, אחרי זה גולם, הופכים לפרפר, מצמידים את המחושים ומושכים לו בראש. ומשכינים את החגורה. זחל, גולם, פרפר, מצמידים מחושים. מושכים בראש.